dancing like a snare. Cool down, down by the river with the flowers in your hair. And I know everywhere you go, your love is gonna shine. תראה איזה בת יש לנו, אני לא מאמין. תראה איזה תמונות היא שולחת לך. וואו. ססמי, האפליקציה היחידה שמחזירה את הזמן לאחור, ובלחיצת כפתור מוחקת הודעה ששלחתם מכל המכשירים שהיא מופיעה בהם. הייתה פה קודם תמונה אחרת. מה אתה רוצה?